מה המצב חברים? כאן אור, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש. היום אני עומד ללמד אתכם איך לפתוח שרת ביתי, כלומר לשתף את אחד הכוננים מאחד המחשבים שלכם עם כל המשפחה שלכם בעצם, כל מי שחי באותו הדירה. אז קודם כל ולפני הכל, אם שמתם לב כמובן גם אני מצלם בחדר שלי ולא בסטאפ צילום, כי אני מארגן לכם סרטון כאן בחדר שלי, משהו ככה נחמד, אז כן. אז עכשיו אני יכול להגיד אינטרו ומתחילים. אוקיי, אז דבר ראשון אתם צריכים להיכנס לתוך המחשב שבו נמצא בעצם הכונן שאותה אתם רוצים בעצם לשתף. אני לצורך העניין אבחר את כונן D, שזה כונן כל הנתונים שלי, אלחץ עליו קליק ימני ויכנס למאפיינים שלו, ומשם אנחנו ניכנס לקטגוריית השיתוף. נבחר שיתוף מתקדם, ונלחץ על האופציה שתף תיקייה זו. עכשיו אני יכול לקרוא לשם של השיתוף איך שאני רוצה, אני ממליץ לכם לכתוב את זה בשם באנגלית ולא בעברית. נעשה לזה החל, אישור, אוקיי, אז אתם יכולים לראות שאני קיבלתי את השם של נתיב הרשת שלי שאותו אנחנו צריכים. עכשיו אני אעתיק אותו. ובעצם אנחנו נלך אבל שנייה לפני שאנחנו ממשיכים בסרטון, אני מזמין אתכם להיכנס לשרת הדיסקורד שלי, ששם אנחנו מדברים על כל מיני נושאים, אם זה גיימינג או מחשבים, ועל הדרך תעקבו אחרי באינסטגרם, ששם אתם יכולים להיות מעודכנים על כל מה שקורה עם הערוץ. ועכשיו בואו נחזור לסרטון, ובעצם אנחנו נלך למחשב, מפה כונן רשת, ונעתיק לכאן את הנתיב רשת. עכשיו אנחנו יכולים גם לבחור איזה כונן אנחנו רוצים, נגיד כונן A, לא כזה קריטי, סיום, ובבקשה, זה הוסיף לנו את הכונן, כן, LPC מלכנו זה השם שמקודם אני נתתי לו, אבל כן, אם אתם רוצים אגב לשנות לו את השם, אתם פשוט עושים משנה שם וזהו. ובעיקרון עכשיו אתם צריכים פשוט לעשות את זה לכל מחשב ומחשב שיש לכם בבית, פשוט ככה, אם זה לאבא שלכם בחדר עבודה או אם זה לאח שלכם בחדר משלו שמשחק שם פורטנייט או לא יודע מה. עכשיו אם תרצו גם להעניק עוד גישות לאנשים שאיתם אתם משותפים בכונן, כמו שינוי בכונן או שליטה מלאה, אתם יכולים לעשות את זה. ואם גם אתם רוצים לעשות את זה בפרט לאנשים מסוימים, אתם יכולים לעשות את זה כאן באוספה. אני לא אכנס איתכם לזה, אבל בעיקרון ככה אתם עושים את זה. תרשמו לי מטה בתגובות אם אתם רוצים גם מדריך על איך להפוך את המחשב שלכם לשרת ציבורי. אני מאמין שאני אוכל לארגן לכם משהו כזה, אבל כל עוד אתם כותבים לי את זה, אני כמובן אשתדל ואחפש איך לעשות את זה. וזה היה הכל חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון של היום. אם אתם נהנתם, אתם מוזמנים להשאיר בסאב כדי לראות עוד סרטונים כאלה, ולהפעיל את הפעמון כדי להישאר מעודכנים ולקבל התראה כל פעם שעולה סרטון חדש. וזה הכל, אני הייתי אור, אל המחשבים, אתם הייתם אתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי חבר'ה.